מה קורה אנשים, והיום יום חג לאדומים, אנחנו היום הולכים להסתכל על המעבד הראשון שלנו בערוץ מסדרת רייזן 5000, וזה יהיה הרייזן 5600X, אז יאללה, בואו נתחיל. ה-5600X הוא המחליף של ה-3600X, ויחד עם Zen 3, AMD מביאה שלל שינויים וחידושים במבנה המעבד, שמאפשרים להם לתת ממש נוקאוט לכל מה שהיה לפני, בין אם זה ה-10600K או ה-3600X. ל-5600X יש 6 ליבות עם 12 תהליכים, הוא מגיע למהירות שעון גבוהה יותר של 4.6 ג'יגהרץ לעומת 4.4 בהשוואה לקודמו, והשיפור המשמעותי ביותר הוא חיבור הקש של יחידות העיבוד בתוך ה-CCX למאגר קש אחד גדול של 32 מגבייט במקום 2 של 16. מה שתיאורטית אמור להקטין בצורה קיצונית את זמני התגובה והביצועים של המעבד בזכות הוויתור על השימוש באינפיניטי פאבריק בתוך הליבה. אז נעבור על סטאפ הבדיקה שלנו להיום. יש לנו את מעבד הרייזן 5 5600X, כמובן ללוח M בחרנו את אחד לוחות ה-M הטובים ביותר בצ'יפסט ה-X570, זה האסרוק טייצ'י שנמצא כאן מאחוריי, שסוף סוף ניתן להשיג אותו באופן סדיר בארץ, עם 14 פאזות כוח למעבד ותמיכה מלאה במעבדי רייזן מדור 2000 ועד דור 5000, 32 ג'יגה של זיכרון DDR4 של XPG מדגם D50 במהירות 3600 מגהרץ, וכמובן בחרנו להשתמש בכרטיס ה-RTX 3080 כדי להמיס כמה שרק אפשר על המעבד, ואת כל הבדיקות עשינו עם הקירור המקורי שמגיע עם המעבד כדי לשמור על תנאים מציאותיים, וזה בעצם הבייסליין, כי אם אתם קונים מעבד בוקס ככה תקבלו את המעבד. לצורך הבדיקה הרצנו שלל משחקים ואת כולם שמנו ברזולוציה של 1920x1080 כדי להמיס כמה שיותר על המעבד, יחד עם שימוש בתנאים מציאותיים יותר, כי בואו נודה בזה, לא לכולם עדיין יש מסך QHD או מסך 4K לשחק עליו באופן קבוע, וכמובן ששני המעבדים, גם ה-5600X וגם ה-10600K, עבדו בהגדרות ברירת מחדל, ממש כמו שתוציאו מהקופסה, תחברו ותפעילו. ווואלה! נראה שכל השיפורים ש-AMD עשו השתלמו ואפילו ממש. אם לפני דור 5000 אינטל הובילו באותה קטגוריה בפער ממש ממש מורגש, כרגע הרייזן 5600X מחליף מעלומות עם ה-10600K בגיימינג כמעט בכל דבר שבדקנו, ובבדיקה שלנו עם בלנדר ו-V-Ray הוא עושה אפילו ממש סיבובים מסביב לאינטל באותה קטגוריה. בגיימינג בחרנו מספר משחקים, חלקם משחקים שמתעדפים מאוד מאוד את יכולת המעבד, כמו Battlefield, Call of Duty או Borderlands 3, והוספנו כמובן את CSGO בשביל לראות איפה באמת נמצא צוואר הבקבוק של המעבד, כי זו ממש אחלה בדיקה. התוצאות ברורות, AMD דחפו רגל לתחום שהיה נוח במיוחד עבור אינטל, והם מראים לכולם, כמו שכבר התרגלנו מהם, שצריך ממש ממש להיזהר מ-AMD. ועם כל זה, אפילו שההשקה של דור 5000 מסתמנת כמוצלחת במיוחד, אני חייב להתייחס לעוד שני דברים קטנים שלי באופן אישי טיפה מפרים. המחיר של ה-5600X או סדרה 5000 בכלל עלו מעט ביחס לדור הקודמים של AMD, ועכשיו ה-5600X אפילו מעט יקר יותר מה-10600K, התחרות הישירה שלו מצד הכחולים. בנוסף, זה דור המעבדים האחרון של AMD שיעשה שימוש בסוקט ה-AM4, ומכאן והלאה בעצם לא תוכלו לשדרג מעבד על לוח קיים. מצד שני, באינטל צ'יפ Z490 כן יאפשר שדרוג לדור 11 שמתקרב בצעדי ענק. שני האלמנטים האלה בעיניי אמורים להכריע את ההחלטה עבור רוב המשתמשים. במידה ויש לכם היום כבר מחשב שהוא מבוסס על AMD ואתם רוצים למקסם את הביצועים לגיימינג, אין ספק שה-5600X הוא שדרוג ממש משמעותי ומאוד מבורך. רק קחו בחשבון שהרבה לוחות B450 ו-X470 יקבלו עדכון BIOS רק בעוד בערך חודש, ועוד דבר קטן שכדאי מאוד לקחת בחשבון זה יכולת האוברקלוק, שאנחנו כבר יודעים שה-10600K ממש אוהב אוברקלוק ויכול להמריא ואפילו להשוות את עצמו ל-10900K, בזמן שאנחנו צריכים עוד קצת זמן כדי לבדוק את יכולות האוברקלוק של ה-5600X. עד כאן זה היה מה שאנחנו חושבים על הצעד הסופר סופר מרשים של AMD. רצינו להודות ל-CRG, יבואנית AMD בישראל, על כך שסיפקו לנו את המעבד להשקה, וכמובן לצג אליט, היבואנית אסרוק בישראל, על כך שסיפקו לנו את לוח האם להשקה. וכמובן, תודה רבה לכם על שצפיתם והגעתם עד לכאן. עד הפעם הבאה, יש לכם עוד תוכן מעניין מהערוץ כאן וכאן. אני הייתי ליד, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.